מה קורה קונים בסין? חג שמח, היום יש לנו ריכוז המבצעים החדש. שבוע שעבר לא יצא לי להוציא ריכוז המבצעים, והשבוע אני מוציא ריכוז יחסית ארוך. ולפני שנתחיל אני רק רוצה להגיד שהשבוע יהיה לנו שידור ישיר בחג סוכות, אני עוד לא יודע בדיוק באיזה יום, אני אפרסם את זה בעמוד הפייסבוק, אז תעקבו אחרי עמוד הפייסבוק, מחר אני אפרסם את כל הפרטים ואתם תדעו מתי יהיה שידור ישיר. ובינתיים אנחנו נתחיל עם הריכוז. אז אנחנו נתחיל באתר פנדוויל, מוכרים טלפונים של מותג HTM, ששם המלא שלו זה אומטופ, משהו כזה, מותג ישן שהיה קיים לפני 3-4 שנים, היה מוכר טלפונים לא כל כך מוצלחים, אבל הפעם דוגי קנו אותם, או שנכנסו כשותפים, אני לא יודע בדיוק מה קרה שם מאחורי הקלעים. בקיצור, מה שקרה שהם הוציאו דגמים מאוד זולים עם סוללות מטורפות של 6250 מילי אמפר ב-140 דולר. וואו, זה באמת מחיר ממש טוב לטלפון עם הסוללה הזאת, אני אפילו לא הסתכלתי על כל המפרט. אתם יכולים להיכנס ללינק שמתחת לסרטון, להתרשם מכל המפרט, אם גם שאר המפרט מתאים לכם, אבל בעיקר זה יכול להיות אחלה של טלפון גיבוי עם סוללה פשוט מטורפת, טלפון לטיול, כן, אם אתם ככה הולכים לטיול שטח לכמה ימים, אתם יכולים בראש שקט לקחת טלפון כזה, והוא גם כן, שוב, המחיר שלו לפי דעתי, המחיר שלו טוב ומשתלם. ואנחנו נעבור למוצר הבא, פה אני רוצה להראות לכם משהו קטן, מתאם מיני USB ל-USB. בשביל מה? למשל יש לכם דיסק און קי ויש לכם טלפון, ואתם רוצים להכניס את הדיסק און קי, לחבר את הדיסק און קי לטלפון, ואתם נמצאים בחוץ ואין לידכם מחשב, אז אתם יכולים בעזרת המתאם הזה להכניס אותו לדיסק און קי, הנה לכאן, מכניסים אותו לדיסק און קי, מכניסים לטלפון ומורידים את כל הקבצים שאתם צריכים. לא יודע למי, את האמת, אני פעם אחת, פעמיים אפילו נתקלתי במצב כזה שהייתי בלי מחשב והייתי צריך להוציא מידע מהדיסק און קי לטלפון, ואם היה לי דבר כזה אז הייתי מצליח ואני לא הצלחתי. בקיצור, 4 דולר למתאם כזה נראה דבר שימושי, שוב, לא לכולם, אבל מי שככה סוחב איתו הרבה דיסק און קי יכול להיות אחלה דבר. לא רק דיסק און קי דרך אגב, גם דיסק קשיח חיצוני, גם מה עוד אפשר לחבר לטלפון? יש טלפונים שאפשר לחבר עליהם הכל, טלפון עם תמיכת OTG, אפשר לחבר לו גם עכבר, גם מקלדת, כל דבר. אז בקיצור, אחלה דבר. ומבצע כללי באתר פנדוויל, אם אתם קונים באתר פנדוויל מוצר או בכלל או כמה מוצרים שהסכום ההזמנה הוא מעל 209 דולר, יש לכם קופון הנחה על סך 15 דולר, הקופון יהיה מתחת לסרטון. אוקיי, נגיד אתם משלמים, עשיתם הזמנה על 215 דולר, אז אתם תשלמו בסופו של דבר 200 דולר, נראה לי הנחה לא רעה בכלל. ונעבור לאתר גירבסט, חברים, באתר גירבסט יש הרבה מבצעים. קודם כל אסוס זנפון 2 גרסה עם 4 ג'יגה ב-220 דולר, אוקיי, שזה לא רע בכלל, כמובן כולל משלוח, יש פה מבחר צבעים. ועוד יש להם שק 8 ליטר לבגדים לטיול שטח שהוא חסין ממים, זאת אומרת אתם הולכים לטיול שטח בארץ, אולי זה לא כל כך רלוונטי כי בארץ בקושי יש גשמים, אבל מי שעושה טיולים בחול שם לפה את כל הבגדים, שם את זה על הכתף או בתוך התיק, הנה זה השימושים שלו, ולוקח את זה, מחיר משתלם. עוד מוצר באתר גירבסט, בעצם כמה מוצרים, את כל המטעמים האלה, המטעמים סינים ואמריקאים בעשרה סנט, יש לי כאלה מלא בבית בעשרה סנט, מי שצריך מזמינים כאלה 5 וזהו ואתם מסודרים. אבל אם אתם רוצים קצת להשקיע, מה שנקרא, אני ממליץ לכם, לי יש גם כן מטעמים כאלה, זה מטעמים יותר איכותיים, אוקיי, הם כולם עולים גם כן דולר, תסתכלו איזה שקע אתם, מאיזה לאיזה שקע אתם צריכים, אבל אנחנו כמובן צריכים EU, זה המטעם שאנחנו צריכים לשקע ישראלי, יש לנו שקעים כמו באירופה, אז זה השקע שאנחנו צריכים עם שתי הפינים. אוקיי, דולר גם כן מחיר ממש טוב, מחירים טובים למטעמים האלה, במיוחד לזה בכלל. אולי אני אזמין ככה 5 סתם שיהיו בבית, אף פעם לא מזיק כי הם הולכים לאיבוד די מהר וגם נהרסים די מהר. ועוד מוצר באתר גירבסט, פה יש לנו מחשב לאופניים ב-5 דולר, פעם אני הראיתי לכם, פעם עשיתי אנבוקסינג על דבר כזה, הבאתי אותו מתנה למישהו, אחלה דבר, מאותו בן אדם שמשתמש בזה אומר שזה אחלה דבר, מראה מהירות, מראה את המרחק שאתם עוברים, הכל ב-5 דולר, מי שעושה רכיבות על אופניים גם כן מאוד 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 שימושי. ומוצר הבא באתר גירבסט, סתם ככה להראות לכם בשביל הסקרנות, את האמת, סינים כבר מזמן התחילו למכור שואבי אבק רובוטים כמו שמוכרים בארץ. אני מראה לכם את השואב אבק הזה כי זה של מותג צ'ובי. צ'ובי בעיקר מייצרים טאבלטים ממה שאני ראיתי, ועכשיו הם נכנסו גם לשוק של השואבי אבק, הוציאו לפי מה שקראתי דגם די רציני עם הרבה פיצ'רים. דגם כזה בארץ עולה סביב 999 שקל, כן, סביב 1000 שקל,
הנה, יש פה המון פיצ'רים, אתם כבר תיכנסו, תבדקו. נראה מעניין, סתם מראה לכם בשביל הסקרנות, אני בספק שמישהו יקנה את זה. אני גם חושב, עכשיו אני חושב על זה, אני לא בדקתי. אם אתם תוסיף אותו לעגלה, בטח אתם תצטרכו להוסיף פה על המשלוח, כי זה מוצר מאוד כבד, כן? זה לא כיסוי לטלפון, זה מוצר מאוד כבד. ומוצר הבא בגירבסט, מוצר שאני מכיר באופן אישי, מוצר שאני עדיין צריך לעשות עליו סקירה כמו על הרבה מוצרים, רמקול ופנס 2x1, משהו מאוד איכותי, גם רמקול טוב, גם פנס עובד פה בשתי מצבים, גם במצב כזה פתוח ובמצב סגור. אני קניתי אותו אז, כשאני קיבלתי אותו יותר נכון, הוא עלה 20 ומשהו דולר, עכשיו הוא עולה 17 דולר. מי שרוצה לקנות, מחיר באמת משתלם, אחלה דבר, באמת. מניסיון אישי, אני פשוט לא צילמתי סקירה, אבל באמת מוצר ללא חסרונות, עובד פשוט ממש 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 טוב. ומוצר הבא באתר גירבסט, שעון חכם, אני פרסמתי אותו גם בעמוד הפייסבוק. שעון הזה ישלח רק עוד חודש, אבל תשימו לב שכבר רק באתר גירבסט, אני לא מדבר על אתרים אחרים, 1,000+ אנשים כבר קנו את השעון הזה במחירה מוקדמת. כנראה אין לו תמיכה בעברית, אבל אם הקופון עוביר, זה הקופון? זה הקופון, אתם תקבלו הנחה ואתם תוכלו לקנות אותו ב-23 דולר, כולל משלוח. אני הזמנתי אותו, אני גם כן מקבל... לא, זה ב-30 לספטמבר, סליחה, אמרתי אוקטובר. אוטוטו, עוד כמה ימים הוא ישלח, בטח יהיה עוד עיכוב קטן, אבל לא משנה. גם ככה אצלנו חגים, אז זה לא שאנחנו הולכים לסבול מזה. בקיצור, שעון מעניין, נראה מה יצא ממנו, 23 דולר. ועוד מוצר באתר גירבסט, כפתור חכם. המקורי של שיומי בכמעט דולר, 0.93 דולר. אני כבר עשיתי עליו סקירה, הוא לא כל כך עבד טוב על המכשירים שאני בדקתי אותו. בעיקרון גאדג'ט שאתם, לא יודע בספק שאם תשתמשו, אבל הוא עולה דולר, אז מי שעדיין לא מכיר מה זה, שווה להזמין ולהתנסות, אולי אתם כן תשתמשו בו. נעבור לאתר גיקביינג, אני גם כן רוצה לפרסם פה משהו שפרסמתי בקבוצת הפייסבוק של טלפונים הסיני. מי שלא מכיר את הקבוצה שלנו, שיכנס ללינק שיהיה מתחת לסרטון. טלפון ZTE V5 Pro ב-160 דולר, הוא נמכר באלי אקספרס במחיר הזה, באיזשהו גם כן מחירה מיוחדת. עכשיו המחירה עברה לאתר גיקביינג, עוד 3 ימים הוא יהיה זמין באתר גיקביינג במחיר הזה. את האמת, טלפון אמור להיות טלפון מאוד מעניין, אך הישן שלו, אפשר להגיד V5 או V3, לא זוכר את הדגם, שהיה בגודל 5 אינץ', גם כן עלה משהו כמו 120-130 דולר, היה פלאפון מאוד מוצלח. פה הם הוציאו טלפון יותר מתקדם, כמובן עם מפרט יותר חזק, משהו מעניין ב-160 דולר. אם הוא היה 5 אינץ', כנראה שהייתי מזמין אותו לעצמי, אבל 5.5 אינץ' אני לא אוהב. וחוזרים לגירבסט וגם לבנגוד, טרנד חדש שכובש את הרשת, גם את eBay, גם את כל החנויות, ספל כוס לגו בעצם, כוס לגו לתה, שאפשר, אני לא הבנתי מה אפשר לעשות פה כל כך, נראה לי אפשר לקחת חלקים של לגו ולחבר, וככה אתם תוכלו לעצב לעצמכם כוס מקורית. כן, נראה לי אני הבנתי את הרעיון נכון. גם באתר בנגוד, גם בגירבסט עולים קרוב ל-10 דולר, יש פה מגוון אפשרויות, אפשר להזמין משהו כזה, לבן עולה פחות, לא, גם כן 10 דולר. כל הדגמים האלה עולים 10 דולר. ואנחנו מתקרבים לסיום חברים, תשתו מים, אנחנו מתקרבים לסיום. טלפון של אינפוקוס M810T, פרסמתי אותו גם כן לפני חודש בערך בעמוד הפייסבוק, אני לא זוכר, נראה לי אז הוא עלה 150 דולר או 160, עכשיו מחיר עוד פעם ירד טיפה, יש לו מפרט מטורף, מעבד סנאפדרגון 801, 2 ג'יגה רם, 16 ג'יגה זיכרון פנימי, NFC, OTG, כל הדברים הכי חדשים, כל הפישרים החדשים קיימים במכשיר הזה. מכשיר מאוד מעניין, ומהתגובות שכבר יש סקירות ברשת, אומרים שזה טלפון ממש ממש מוצלח, מצלמה של סוני, לינקים יהיו מתחת לסרטון. ומוצר האחרון שאני רוצה להראות לכם, מצלמת אבטחה אני חושב אני אקרא לזה, מצלמת וי-פיי שאפשר לשים אותה בבית, וכשאתם בעבודה להיכנס דרך הטלפון ולראות מה קורה בבית או מחוץ לבית, היא עולה 30 דולר בעזרת הקופון שאתם רואים ממתחת לסרטון. יש לה הרבה פיצ'רים מעניינים, כמו יש לה חיישן תנועה, זאת אומרת אם המצלמה מזהה תנועה כשאתם הפעלתם אותה על מצב כזה, אתם תקבלו לטלפון איזושהי הודעה באפליקציה שיש תנועה במצלמה. גם יש פה גם רמקול, זאת אומרת אם מישהו נמצא ליד המצלמה אתם יכולים לדבר עליו. גם כל מיני פיצ'רים נחמדים, תיכנסו, אולי מישהו צריך את זה למישהו שיש בית גדול או וילה, או סתם מי שרוצה להשתמש בזה כגאדג'ט, או סתם יש לו בעלי חיים בבית והוא רוצה לראות מה הם הורסים ואיך הם מתנהגים כשהוא לא נמצא בבית. וזהו חברים, סיימנו, זה הכל, זה כל מה שרציתי להראות לכם.
אנחנו ניפגש בסרטון הבא, אני מקווה שבסוכות אני אצליח להוציא קצת יותר סרטונים, גם לעשות שידור ישיר. כרגיל יש לי הרבה תוכניות, אבל כרגיל אני לא יודע אם אני אצליח ליישם אותם. אז תודה רבה לכם על הצפייה, תשימו לייק לסרטון, תעשו מנוי כאן או כאן, תיכנסו לעמוד הפייסבוק של קונים בסין, לפורום של קונים בסין. תודה רבה לכם, להתראות.